יש שני סימנים ארוכים בשולחן ערוך בנוגע להגעה לתקנים. זה סימן תף נון א' ותף נון ב'. צריך קודם כל מראש להגיד, יש דבר שנקרא הגעה לתקנים, ויש דבר שנקרא תבילת כלים. שני דברים שונים לגמרי, במהות, וגם בדינים שלהם יש הרבה הבדלים ביניהם. זה שני דברים שונים לגמרי. תבילת כלים, לצורך העניין, זה כלים חדשים שלא השתמשו בהם בכלל. הגעלת כלים זה, זה, זה דווקא בעיקר כלים שאנחנו כן השתמשנו בהם. גם באופן ההכשרה, תבילה, כל הכלי, הגעלה לא צריך את כל הכלי, אפשר כל מיני חלקים, אז קודם כל צריך לזכור, יש תבילת כלים ויש הגעלת כלים, בשניהם אנחנו משתמשים בפסח. האישה היא נותנת לנו הרבה כלים חדשים, אז אנחנו הולכים, אנחנו מטבילים אותם. ואת הכלים שאנחנו צריכים לפסח ואנחנו לא יכולים להשתמש בדברים חדשים, אנחנו בכל זאת רוצים אותם לפסח, אז אנחנו מגעילים אותם. עכשיו, בעניין הגעלת כלים, יש כמה דברים חשובים שצריך לדעת. קודם כל, לאו דווקא הגעלת כלים, אלא כל שימוש הכשר שאנחנו עושים בפסח, זה יכול להיות הגעלה, זה יכול להיות עירוי, וזה יכול להיות גם ליבון. אז לפני כל אחד מהדברים האלה, צריך לדעת שאת הכלי שאנחנו רוצים לעשות איתו את הדבר הזה, אנחנו צריכים לנקות אותו היטב היטב. קודם כל, לפני ההכשרה, צריך לעשות לו ניקיון. למה? כי הדבר הזה הוא מועיל להפליט את החמץ שאנחנו לא רואים אותו החוצה. אז ההכשרה היא תהיה יותר קלה. אז צריך קודם כל לנקות אותו לפני שמתחילים כל תהליך של הכשרה. קודם כל. והדבר גם הוא יהיה נכון לגבי חלודה, שנדבר על זה בהמשך. ודרך אגב, הגעלה היא מועילה רק בכלי מתכת ופלסטיק. פלסטיק יש דיון ארוך, מה, הלכה למעשה, פלסטיק זה כמעט כמו מתכת, מועיל לו הגעלה. לגבי חרס, חרסינה או פורצלן, מה זה פורצלן? זה חרס שמצופה על ידי זכוכית, אבל הבסיס שלו זה חרס. אין הגעלה, אי אפשר להגעיל אותה. זה בפרשה שלנו, כלי חרס אשר תבוש על בו יישבר. למה? מה הטעם? בגלל שכלי חרס, הבליעה שלו הוא יותר מרובה מהפליטה שלו. ויש אפילו כלים שרק בולעים ולא פולטים. אז אי אפשר להכשיר אותם, אין הכשרה. יש מחלוקת בפוסקים לגבי כלי חרס שמשתמשים בהם בקר. האם צריך להכשיר אותם או שלא צריך להכשיר אותם לפסח? למה? כל עיקרי הדינים שאנחנו מדברים לגבי הגעלת כלים וכל הדברים האלה זה דברים חמים. מה עם כלי חרס שאני לקחתי איזה וזה שהוא עשוי מחרס, אבל כל השנה יש שם רק פירות. אני שם בו פירות, אני לא שם בו שום דבר חם. האם צריך, לא צריך להכשיר אותו לפסח. האור לציון כותב שאסור להשתמש בכלי חרס, גם אם השתמשו בהם רק בצונן. זה שיטת האור לציון. לעומתו, הרב עובדיה כותב שאפשר להשתמש בכלי חרס אם השימוש שלהם הוא בצונן בלבד. הרב עובדיה כן מתיר. כמובן צריך לנקות אותם, לראות שלא יצטרכו לכלור וכל מיני דברים כאלה, אבל לשיטת הרב עובדיה מותר. דבר נוסף, שיש עליו מחלוקת בסיסית, עקרונית, גדולה, ענקית, בין השולחן ערוך לבין הרמה, בין הספרדים לבין האשכנזים, וזה כלי זכוכית בפסח. כלי זכוכית בפסח, ולאו דווקא פסח, אלא גם נכון לכל השנה כולה. דעת השולחן ערוך, שכלי זכוכית, הם בכלל לא צריכים הכשר. גם אם השתמשנו בהם בחמץ חם, כל השנה כולה. למה? בגלל שהשולחן ערוך כותב שכלי זכוכית הם חלקים, הם לא בולעים את החמץ בכלל. אין בליעה של חמץ, אז אפשר להשתמש בהם. יתרה מזאת, אפילו לכאורה, אם הוא לא בולע, אז אם השתמשת בו בבשר ושתפת אותו, ואתה צריך את הכלי הזה, אתה יכול להשתמש בו גם בחלב. אנחנו לא נוהגים ככה כדי לא להתבלבל, כדי לא ליצור תקדימים בבית, אבל מעיקר הדין, לשיטת השולחן ערוך, כלי זכוכית הוא לא בולע בכלל. אז לא צריך גם להכשיר אותו לפסח. מה ששתפת אותו ברגיל שלו, מספיק לו. ולכן צלחות, כוסות, קערות מזכוכית, כלי פיירקס או דורלקס לדעת השולחן ערוך, מספיק לנקות אותם היטב, גם אם אנחנו השתמשנו בהם בחמץ חם. אבל דעת הרמה, שאחינו האשכנזים הולכים ביד רמה, הוא סובר שכלי זכוכית בכלל לא מועיל להם הגעלה אפילו. עזבו ניקיון, הגעלה לא מועיל להם. למה? היות ותחילת בריאתם היא באה מן החול, וחול זה כמו כלי חרס, וכלי חרס אמרנו שאי אפשר, אין לו תקנה. לכן לשיטת הרמה, כלי זכוכית, הבסיס שלהם זה חול, דינם ככלי חרס, לא מועיל להם הגעלה אפילו, ואי אפשר להשתמש בהם בפסח. ולכן אשכנז לא משתמשים בפסח בכלי זכוכית,
שהשתמשו בהם במשך ימות השנה, אלא הם מחליפים לכלים חדשים לגמרי. שימו לב, זה קיצוני לגמרי. הספרדים משתמשים, והאשכנזים לא משתמשים בכלל. ולא לא רק זה, אלא הספרדים גם לא צריכים לעשות פעולות קשות, פשוט שהכלים יהיו נקיים ושלום על ישראל. זה מחלוקת בין השולחן ערוך לבין הרמה. אבי חנר לשם, וכבר.